אני מתלבשת בבוקר לפי מצב רוח. זה קצת תיאטרון. לפעמים בא לי להיות דוסית כזאת, כמו איזה מתנחלת. לפעמים כאילו יצאתי מפריז, ולפעמים כאילו אני כל היום בדרך החדר כושר. כשאני שמה אודם, אני מקבלת תגובות אחרות לגמרי. יותר מדברים איתי, לכבודי התייפייפת ככה. ונגיד כשאני משקפיים, אני מקבלת תגובות כאילו אני יותר חכמה. קניות זה מושג שהתעסקו בו הרבה במקום שבו גדלתי. עד איפה השרוול, חצאית, מכנסיים. זו חברה שיש בה גבולות. זה לא רק לבוש, זה גם איך שגבר ידבר לאישה או איך שאישה תדבר לגבר. יש איזה צדדים חיוביים, אבל אני לא לגמרי מתחברת לזה, כי אל תגידו לי מה ללבוש. בירושלים אני סבבה עם מי שאני. בנווה צוף אני הבת של הרב, זאת שלא התחתנה. למרות שבאמת יכול להיות שזה בראש שלי. כשהייתי באוניברסיטה היה לי שיער ארוך, אז הסתפרתי ועשיתי פס ורוד, ופתאום כל האיפסטרים היו כזה, היי, את חדשה פה? אני משתדלת ליצור קשר עין עם אנשים שאני באינטראקציה איתם. אני עולה לאוטובוס, אני יוצרת קשר עין עם הנהג, אני בסופר, אני יוצרת קשר עין עם הקופאית. בירושלים יש אווירה סופר לחוצה, כל היום יש חניות וצרכות, ווליום גבוה. זה גם כיף לפעמים, כי אפשר להצטרף ולצעוק ולקלל ולכעוס. אבל כשאתה יוצר קשר עין משהו משתנה. הרבה יותר קשה לשנוא אנשים כשאתה מכיר אותם, וקשר עין זה קצת היכרות.